יום שני, והנה אני. אז לפני יומיים הייתה חתונה מלכותית הנהדרת של הארי ומגן, הנסיך הארי, הבן של דיאנה. בטח רוב הצופים שלי לא זוכרים בכלל מזאת הייתה נסיכת דיאנה האגדית, אבל נסיכת דיאנה האגדית הייתה אימא של הארי, ועכשיו הארי התחתן. הארי הילד הג'ינג'י הקטן, החמוד, נעשה איש והתחתן, והאמת זה הפעם הראשונה שהסתכלתי על חתונה מלכותית באנגליה דרך הטלוויזיה בהתרגשות גדולה, ומיד אחרי החתונה הרגשתי שאני פשוט רוצה לעשות בנטו, כי כל כך התרגשתי. אז בואו תצטרפו אליי למטבח, מתחילים.
אז כן, עשיתי בטו של הארי ומייגן. ראיתם, השתמשתי בגזר בשביל לעשות את השיער ואת הזקן של הארי. ג'ינג'י זה ג'ינג'י. אני רוצה להזכיר לכם, יש לי אינסטגרם, ניבה בנטו. אל תשכחו, כדאי מאוד לעקוב אחריי, הכל עולה שם. ואל תשכחו שעוד כמה ימים נגמר פרויקט ההדסטארט שלי, והנה הלינק שלו פה למטה. תודו לי, לא הזכרתי את זה עד עכשיו, אבל עכשיו אני מזכירה את זה. פרויקט ההדסטארט שלי, הוא הולך להסתיים. יאללה, קדימה, תתמכו. מזל טוב להארי ומייגן, אוהבת אתכם. ביי!